ואיך אני באמת מתמודד עם סביבה שהיא שלילית? תראה, אם מדובר באנשים שאתה יכול להרחיק, כמו אפילו חברים, תרחיק, נקודה. גם אם זה כואב, גם אם זה לשלם את המחיר. אתה משלם מחיר אחר, מחיר של בינוניות. נכון. תבחר איזה מחיר אתה רוצה לשלם, להישאר עם החברים ולהישאר בינוני, או להחליף חברים ולקבל את הסיכוי להיות מצוין. החלטה, יש מחיר. קשה לך, תהיה איתם הרבה פחות. עכשיו זה קשה יותר כשמדובר על משפחה. נכון. שם, אתה לא יכול להחליף משפחה. מצד שני, אתה יכול לבלות פחות, או לא לדבר איתם על נושאים שאתם חלוקים בדעותיכם עליהם. להניג אותם אפשר? להוביל אותם? שמש להם דוגמה? אני לא בעד. אתה חושב שזה לא יעיל? אתה יכול לחשוף אותם. אתה יודע, יש הרבה חבר'ה צעירים שאומרים לי, תקשיב, אני רואה את התוכן שלך, אני לומד, אני רוצה לחשוף את ההורים שלי, אבל כל הזמן הם אנטי, אנטי, אנטי. אומרים לי, מה אני יכול לעשות? אני אומר להם, תקשיב, אל תנסה להוביל אותם, אל תנסה לגרום להם לעשות דברים שהם לא רוצים. מקסימום שאתה יכול לעשות, זה להגיד להם, אבא, אם ראיתי סרטון מעניין, אולי תאהבו, הנה. זהו. לשיקולכם. ירצו לראות, יראו, לא ירצו לראות, לא יראו, זה לא משנה. אבל המקסימום שאתה יכול לעשות, זה לפתוח להם את הפתח. הם יחליטו אם להיכנס או לא. אבל אל תנסו לשלוט באף אחד, כמו שלא הייתם רוצים שמישהו ישלוט עליכם. אל תנסו לשנות אנשים. אי אפשר לשנות אף אחד. היחידים שיכולים לשנות את עצמם זה האנשים עצמם. לא אף אחד אחר. אפשר לעזור לאנשים, אפשר להתניע אנשים, אפשר לעורר בהם השראה. אפשר הכל. אבל זה פתח מאוד קטן. הם צריכים ללכת את הדרך. והרצון שלנו לדחוף אותם בדרך, גם אם נצליח, איך שנעזוב אותם או נשלח אותם לדרכם, הם יחזרו למה שהם הכירו פעם. אז מבחינתי, מיותר. זאת אומרת שאם עכשיו, בוא נגיד, אבא שלי, אמרתי לו, בוא תראה התפתחות אישית, לא היה בעניין. השלב הבא זה או פשוט לא לדבר איתו יותר על הנושא, או פשוט... אם אתה מרגיש שלדבר איתו על הנושא, תראה, אם אתה מרגיש שלדבר איתו על הנושא, זה לאו דווקא להגיע פחות הביתה. אתה יכול להגיע כמה שאתה רוצה, אבל אם הטריגר זה לדבר על התפתחות אישית, ואז אתם מתחילים להתווכח, אז אל תדבר על התפתחות אישית. אין לך בעיה עם אבא שלך, אין לך בעיה עם זה שהוא בסביבה שלך. יש לכם בעיה, נושא מסוים. לא לדבר על אותו נושא שיש בו חילוקי דעות. אם זה הטריגר, אל תציף את הטריגר. זה הכל. אוקיי, ואם זה משהו מעבר... והדרך הכי טובה, אגב, לשנות אנשים, היא להיות דוגמה חיה ללמה כדאי להם להשתנות. אם אתה רוצה להיות בן אדם שלא יודע, מעודד אנשים לעשות ספורט, תעשה ספורט. תן להם לראות אותך. תן להם לראות את הגזרה החטובה יותר שלך. תן להם לראות את האנרגיה שלך. תן להם לראות את התועלות שאתה מפיק. תן להם לשאול אותך. מה קרה אתה פתאום מרגיש ככה? מה קרה פתאום אתה נראה ככה? מה אתה עושה? זה צריך להיות מודל לחיקוי. גנדי אמר משפט מאוד יפה. הדרך הכי טובה לשנות את העולם היא להתחיל בלשנות את עצמך. או במילים אחרות, תהיה השינוי שאתה רוצה לראות בעולם. ואז בעצם אתה באמת אומר להם, אתם רוצים, תעשו, זה התוזה שתגיעו. אתם לא רוצים, זה, בעיה שלכם. לגמרי. ואת זה אני אימצתי מהצבא. הדרך הכי טובה להניג אנשים, הדרך הכי טובה להוביל אנשים, לנהל אותם, לעזור להם, היא באמצעות שתי מילים. דוגמה אישית. לגמרי. לא שום דבר אחר. ברגע שאתה מראה להם מי הם יכולים להיות, אתה רק מסקרן אותם והם יתחילו את השינוי בכוחות עצמם.